שלום וברוכים הבאים לעוד תוכנית על שניים על אחד. שלום לנריה מדמוני. שלום, שלום. ושלום לעורך דין ליאור קצב. שלום ראש לכם. ראש עיריית קריית מלאכי בעבר, עורך דין, ומתמודד לכנסת בפריימריז של הליכוד על משבצת המחוז הדרומי, במקום ה-22 ברשימה, ריאלי לחלוטין, לפי כל הסקרים. בוא נלך קצת אחורה. כשאתה היית בן 28, היית ראש העיר הצעיר ביותר בישראל, ובעצם נכנסת לקלחת הפוליטית בגיל מאוד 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 צעיר, גיל שחלק מהאנשים עוד עושים טיול במזרח או לומדים באוניברסיטה, אז היית סטודנט תוך כדי. ספר לנו על זה קצת, מה מוביל בן אדם כל כך צעיר להיכנס לעשייה הפוליטית? ואיך הוא מצליח בכלל להיות ראש עיר בגיל כזה צעיר? אני אומר, כל חיי זה שליחות אחת גדולה, כך אני מתייחס לחיים שלי. אני חושב שמסע החיים של כל אחד זה למעשה מסע של מסירות נפש גדולה מאוד למען העם והמדינה, ומסע של לדעת שאתה חי בתחושת שליחות ואתה חייב לעשות את המקסימום למען העם והמדינה. אז אני בעברי בוגר תנועת בני עקיבא, ושירתתי בצנחנים, והייתי שליח לשכת הקשר במוסקבה ב-1990, בימי הפרסטרויקה, ועסקתי בחיפוש ואיתור סטודנטים יהודים באוניברסיטאות במוסקבה כדי להעלות אותם לארץ. ולאחר מכן הייתי שליח בני עקיבא בסוכנות היהודית במנצ'סטר באנגליה. ולאחר מכן ניהלתי את מערך הגיוס והשיבוץ של הבנות השירות הלאומי. ואז בגיל 28, סטודנט למשפטים ופסיכולוגיה, נבחרתי לרשות העיר בקריית מלאכי, ללא ספק, גיל צעיר מאוד. אבל כחלק מתחושת השליחות ומהרצון להשפיע ולהוביל מהלכים שאתה מאמין בהם, ניגשתי בחרדת קודש ממש לתפקיד הזה. ונאמן לא תוקב, אני גם מתמודד היום בעזרת השם לכנסת, מתוך תחושת שליחות אמיתית. אני תלמיד של מורי ורבי הרב חיים דרוקמן, ראש ישיבת אור עציון, שחינך אותנו תמיד לשליחות, ותמיד הגדיר לנו לומר הנני, הנני כאן, ולהיות נכון לכל קריאה ולכל התייצות, ובכל מאבק לאומי שהיה ובכל אתגר לאומי שהיה, תמיד נקראתי לדגל. ככה חונכתי, ככה אני רגיל, ואני עושה את זה באהבה גדולה. טוב, עוד מעט נגיע לרב דרוקמן ולציונות הדתית, יש לנו הרבה שאלות לשאול אותך. אני רוצה להתייחס לזה שאתה התמודדת כבר כמה פעמים בכנסת, לא כל כך הצלחת, היה את קארה, היה את מיקי זוהר, שהצליחו להיכנס על המשבצת שלך. יכול להיות שכל מה שקרה עם אחיך משה קצב קצת מפריע לך? לא, ממש לא. אני התמודדתי בפעם הראשונה בשנת 2000, כשכיהנתי ראש עיר קריית מלאכי, והתמודדתי מול עמרי שרון. באותם ימים עמרי שרון היה בנו של ראש הממשלה המנוח אריאל שרון, ואני אחיו של נשיא המדינה באותם ימים, בדל לחיים ארוכים, משה קצב. ההתמודדות הייתה בין הבן של לאח של עמרי נבחר, ולצערי הרב, אחרי כמה חודשים הם מגעו את תוכנית הגירוש מגוש קטיף ותוכנית ההתנתקות הנוראית שהובילה לשפיכות דמים ולהפקרת חבל ארץ, והבילה הובילה לכל מנהרות הטרור והטילים לעבר הרי ישראל. ואין לי ספק שאם עמרי שרון לא היה נבחר, אז ואני הייתי נבחר, לא היינו חווים את ההתנתקות ולא היינו חווים את הגירוש מגוש קטיף. לימים סיפרו לי אנשים המקורבים מאוד לאריאל שרון, שהם אמרו לו, איזה טעות עשית שנתת לעמרי להיבחר, ליאור קצב היה צריך להיבחר במשבצת הזו. התמודדתי שוב לפני 3 שנים בפעם השנייה מול שלמה קרעי. שלמה נבחר, אני שמח מאוד בבחירה שלו, אני מפרגן לו מאוד, אני חושב שהוא חבר כנסת מצוין, שעושה עבודת קודש מצוין בכנסת. אני בטוח שהוא גם יתברג בראשות הרשימה בפריימריז הקודמים. וכרגע אני מתמודד שוב, כשאני מרגיש שאני בשל יותר ומוכן יותר, וזוכה לתמיכה חוצת מגזרים ומחנות וגבולות מכל ראשי הליכוד ומכל המתפקדים. אני גאה מאוד באחי משה קצב, הוא אחי הבכור, אני מאוד אוהב אותו, אני מאוד קשור אליו. אני גם חושב שנעשה לו עוול גדול. אני חושב שכל מי שמכיר היום את מה שקורה במערכת המשפט, לא מופתע מזה שאני אומר שנעשה לו עוול גדול. אני גאה בו מאוד ואני אוהב אותו מאוד, ואני גם מרגיש שחברי תנועת הליכוד גם יודעים לבחון אותי על פי מי שאני, על פי האישיות שלי, השקפת העולם שלי, ניסיון החיים שלי, זה כרגע מה שעומד לבחירה. אתה מצולם כאן בתמונה שמאחורינו עם בנימין נתניהו. איך הוא מקבל את המועמדות שלך? אנחנו יודעים את הכוח החזק מאוד שלו בליכוד, ומצד שני אנחנו גם יודעים שאנשים שהוא לא חפץ בעיקרם, הוא עובד מאחורי הקלעים אולי כדי למנוע שיבחרו. איפה אתה עומד? אני אומר לכם, אני אוהב מאוד את ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני מקפיד לקרוא לו ראש הממשלה עד היום. אני חושב שהוא מנהיג יחיד בתורו, מנהיג מוכשר מאוד, שהוביל את מדינת ישראל להישגים חסרי תקדים.
ומנהיג בעל שיעור קומה בינלאומי, ואני בטוח שנכון לו עוד הרבה שנים לתרום למדינת ישראל ולחברה הישראלית. זה לא סוד שאני מקורב מאוד לראש הממשלה בנימין נתניהו ולבני משפחתו. אנחנו שומרים על קשר רציף כמעט מדי יום. אגב, למה אתה קורא לראש הממשלה נתניהו עדיין? משום שאני, משתי סיבות. א', גם בארצות הברית מקובל שמי שפעם היה נשיא הוא לעולם נשיא. ככה נשיא אובמה, ככה נשיא קלינטון, ככה נשיא בוש, ככה נשיא טראמפ, וככה הנשיא ביידן שהוא יסיים. אז ראש הממשלה בנט. רגע, לא, אני אמרתי שתי סיבות. אז מבחינתי בנימין נתניהו ראש הממשלה. דבר שני, אי אפשר להתעלם מהעובדה שלמעלה משלושה מיליון מצביעים בבחירות האחרונות, בכל ארבעת הסבבים, הצביעו עבור בנימין נתניהו לראש הממשלה. אין ספק. נפתלי בנט נבחר עם שישה מנדטים, בנימין נתניהו עם 30 מנדטים של הליכוד, תוסיפו את המנדטים של הציונות הדתית והמפלגות החרדיות, למעלה משלושה מיליון מצביעים רצו אותו. אלמלא מעשה הרמייה וההונאה של נפתלי בנט וצוות מרעיו, בנימין נתניהו יהיה ראש הממשלה. נפתלי בנט פשוט בגד באימון שניתן לו. הרי הוא הבטיח שהוא ילך עם בנימין נתניהו, והלך בסופו של דבר להקים ממשלה עם בנט, לפיד ועבאס, ממשלת שמאל קיצונית, שפגעה מאוד בזהותה היהודית של מדינת ישראל. אין לי ספק בזה. אבל מבחינתי בנימין נתניהו ראש הממשלה. אני קרוב אליו מאוד, אנחנו בקשר רציף כמעט מדי יום ביומו, איתו ועם בני משפחתו הקרובים. אני לא נוהג לחשוף שיחות אישיות, אבל אני אציין שתי עובדות. העובדה האחת, שבחודשים האחרונים, מי שהיה איש אמונו ואיש סודו של ראש הממשלה בנימין נתניהו לנהל את המגעים מול חבר הכנסת ניר אורבך, היה עבדכם הנאמן. בנימין נתניהו הטיל עליי את השליחות הזו, הוא שלח אותי, אני הייתי מי שהוביל את כל המהלכים ואת כל המגעים, יחד עם עובדים בכירים בלשכתו. אני נפגשתי בביתו של ניר אורבך, אני העברתי את המסרים, הייתי הולך לישון בלילה מאוחר מאוד עם בנימין נתניהו, ומי שמכיר אותו יודע שהבן אדם עובד עד השעות 2, 3, 4 לפנות בוקר, והוא היה מאיר אותי בשעת בוקר מוקדמת לשאול מה התחדש בין 4 לפנות בוקר לשעה 6 בבוקר, שכבר היה מתקשה לראות מה חדש. אז אנחנו בהחלט קשורים, הוא מאוד מעריך אותי, הוא מאוד מכיר ביכולותיי, ולא יהיה מאושר יותר מבנימין נתניהו, כשאני אבחר כנציג מחוז הנגב, הוא בהחלט סומך עליי, ואני בהחלט סומך עליו, ואנחנו הולכים לדרך ארוכה ומשותפת ביחד, בעזרת השם. לא מזמן, אחיך משה קצב שהזכרנו, הוציא ספר, ואתה צולמת בתמונה עם אהרון ברק, נשיא לשעבר של בית משפט העליון. אנחנו יודעים, מכירים את הדעה בליכוד ובימין בכלל על מערכת המשפט. מה היה שמה, והאם התמונה הזאת הזיקה לך או הועילה לך? אני אומר לך. ראשית, אני משמש כעורך דין פעיל. אני מופיע בבתי המשפט בכל רחבי הארץ, מבתי משפט השלום ועד בתי משפט המחוזיים, ירושלים, באר שבע, חיפה, תל אביב. ואני גם מופיע בבית המשפט העליון בשבתו כבגץ בירושלים. אני מרבה להופיע בבתי המשפט, ואני חושב שאין מישהו שמבקר את מערכת המשפט יותר ממני. מערכת המשפט הישראלית זקוקה בדחיפות לשינויים ותמורות. חייבים לחולל מהפכות במערכת המשפט. אגב, אני מאוד מקווה שתינתן לי האפשרות בעזרת השם לפעול בשדה המשפטי כשיבחר לכנסת, ואני חושב שצריך להוביל את המהפכה הזו במערכת המשפט. תן לנו דוגמה למה צריך לעשות. אני אתן לך דוגמה. תשמעו, אני חושב שיש מצב נוראי. יושבים 15 שופטי בית המשפט העליון בשבתו כבגץ בירושלים, מוכשרים וחכמים ככל שיהיו, אבל הם לא נבחרו על ידי העם לנהל את ענייני המדינה. 15 שופטי בגץ לא יכולים להחליט ממקום 120 חברי כנסת שהם הריבון, העם הוא הריבון. מה טוב למדינת ישראל? לצערי הרב שופטי בגץ מכרים בסוגיות פוליטיות, ערכיות, בשאלות של השקפת עולם. לצערי הרב השקפת עולם של השמאל חלחל לכל מערכת המשפט, הם פועלים מתוך אג'נדה. שלא נדבר על זה שיש גורמים במערכת הפרקליטות ובאכיפת החוק שהבינו שאי אפשר לנצח את בנימין נתניהו בקלפי, והובילו כאן מהפכה שלטונית, הגישו נגדו כתב אישום הזוי שאין לו שום תקדים בשום דמוקרטיה בעולם. אז אני מבקר חריף מאוד של מערכת המשפט, ויש לי משנה סדורה בעניין הזה, ויש לי תוכנית שבבסיסה זה להקפיד על עקרון הפרדת הרשויות. הכנסת תפקידה לחוקק חוקים, הממשלה תפקידה למשול ולבצע את המדינות שלשמה היא נבחרה, ובתי המשפט תפקידם להכריע בסכסוכים משפטיים, ותו לא. חייבים פשוט לחזור לגבולות הגזרה האלה. אז איך כל זה מסתדר עם הפגישה, עם מי שאחראי על כל המהפכה השיפוטית? אני גם מגיע לזה. ולפני 4 שנים כבר, אגב, הגמתי
את הפורום למשילות בישראל, שנועד להגביר את המשילות, ובנינו תוכנית שמבוססת על 10 נקודות. ביקורת על הפרקליטות, הפרדת תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, לתפקיד של יועץ משפטי ותובע כללי. לא ייתכן שיועץ משפטי יושב בבוקר עם שרי הממשלה ומייעץ להם, ובערב מחליט על הגשת כתב אישום. זה אנומליה שהיא בלתי אפשרית. להגביר את החקיקה בכנסת, כל מה שקשור לפסקת ההתגברות וכולי וכולי וכולי, תוכנית מסודרת. יחד עם זאת, אחי הבכור הוציא ספר שבו הוא סקר את כל תולדות חייו, מרגע שהוא נולד ועד לימים הקשים ביותר בחייו. הוא בכל זאת היה ראש מועצה בגיל 24, חבר כנסת, סגן שר, שר, סגן ראש ממשלה, נשיא המדינה, והוא היה לצידם של כל ראשי ממשלות בישראל, למעשה הוא הכיר אותם, בוודאי ראשי הממשלות מטעם הליכוד, מנחם בגין זיכרונו לברכה, יצחק שמיר זיכרונו לברכה, אריאל שרון זיכרונו לברכה, ויבדל לחיים ארוכים בנימין נתניהו, והוא היה בכל הצמתים המרכזיים ובכל התהליכים ההיסטוריים של מדינת ישראל. הוא כתב ספר שסוקר את תולדות חייו וגם התייחס לפרשה הזו. אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון, במהלך התקופה הזו הביע בנו תמיכה במאבק המשפטי של אחי, ומדי פעם גם נפגשנו לשיחות בהם הוא יעץ ותמך והציע הצעות טובות. ובתקופה שאחי כיהן כנשיא המדינה, אהרון ברק כיהן כנשיא בית המשפט העליון, וזה היה אך טבעי שהגעתי אליו בשליחותו של אחי, עם ספר בהקדשה אישית ממנו, למסור אותו לאהרון ברק. אני מכבד עוד את אהרון ברק שהוא הסכים לקבל אותי פעם נוספת, והסכים לקבל את הספר, אבל מכאן ועד לבוא ולהציג אותי כמי שתומך באסכולה המשפטית של אהרון ברק, הדרך היא ארוכה מאוד. אני מתנגד בכל תוקף לאקטיביזם השיפוטי שהוביל אהרון ברק, ואני חושב שצריך להחזיר את מערכת המשפט לממדים הטבעיים שלה. אוקיי, חד משמעי. עכשיו, נתת לנו פה מניפסט מאוד ארוך באמת על מערכת המשפט, נקודה סופר חשובה, ואני שואל אותך, חבר הכנסת שמחה רוטמן למשל, מהציונות הדתית, חבר כנסת מצוין, לוחם במערכת המשפט, חבר כנסת מצוין, נכון. למה שאדם חובש כיפה כמוני, כמו נריה וכמו עוד רבים אחרים, יצביע לליאור קצב בליכוד, שהיא מפלגה שיש לה היסטוריה לא מוצלחת מול מערכת המשפט, ולא לציונות הדתית. ולמה שליאור קצב לא התמודד בפריימריז של הציונות הדתית? אמרת בני עקיבא, אמרת הרב חיים דרוקמן, אולי האבא הרוחני של הציונות הדתית, למה אתה לא שם? שאלות מצוינות. קודם כל, שמחה רוטמן הוא חבר כנסת מצוין. אני מכיר את שמחה עוד הרבה לפני שהוא נבחר לכנסת. אני קראתי בעיון רב, ולא פעם אחת, את הספר שלו, מפלגת בגץ בזמנו, ואני גם נוטה להשתמש בהרבה מאוד ציטוטים מתוך הספר שלו. בהחלט כן, והופעתי איתו באירועים כאלה ואחרים. אני חושב שהוא עושה עבודה מצוינת, ואני מאחל לו להיבחר בפריימריז בציונות הדתית. אתם יודעים, כשהייתי תלמיד בישיבה התיכונית באור עציון, מורי ורבי הרב חיים דרוקמן היה חבר כנסת במפדל, ואחי הבכור משה קצב היה חבר כנסת בליכוד, ושאל אותי אחד הבחורים בישיבה ליד הרב דרוקמן, נו, למי אתה מצביע? לרב או לאח? ואמרתי, אני מצביע לעם ישראל ואני מצביע ליכוד. וזו הייתה התפיסה שלי. תראו, חינכו אותנו בציונות הדתית, בישיבות התיכוניות, באולפנות, בבני עקיבא, להשתלב בכל מעגלי החיים של ההוויה הישראלית. חינכו אותנו להשתלב בצבא ובאקדמיה ובתקשורת, תראו מה שאתם עושים עכשיו, ובתחום המסחר ובתחום המנהיגות ובכל דבר. אני חושב שאין מקום למפלג, ואני אומר את זה עם כל הצניעות והענווה, אין מקום למפלגת נישה מגזרית מצומצמת שמטפלת בתחום מסוים. יש היום הרבה מאוד חופשי כיפות סרוגות וסורגות כיפות סרוגות שנמצאים בתוך תנועת הליכוד. יש לנו מועמדים מצוינים שמגיעים ממרחבי יהודה ושומרון. כרגע, אגב, אין מועמדים מיוש ברשימה הנוכחית, אין אף אחד שגר ביהודה ושומרון. למיטב ידיעתי. מועמדים יש, ברשימה הנוכחית של הליכוד אין. אבל מועמדים יש, כן, אני יכול רק לציין לכם את גרשון מסיקה ואביחי בוארון ושולי מועלם, כמובן, חברתי הטובה שתושבת גוש עציון שמתמודד. אז יש בהחלט מועמדים טובים. אבל יש הרבה מאוד חופשי כיפות סרוקות שנמצאים בליכוד. עמית הלוי, שהיה חבר כנסת בעבר, אריאל קלנר, שהיה חבר כנסת שלמה קרי. שלמה קרי בוודאי, והם מתמודדים גם כן כרגע, ואני מאחל להם בעזרת השם הרבה הצלחה. אני באמת חושב שבוגרי הציונות הדתית צריכים למצוא את עצמם משתלבים בתנועת הליכוד. היא מפלגת השלטון, היא המפלגה שמנהלת את כל ענייני המדינה, ואני חושב שהליכוד מייצג את כל החברה הישראלית, וזה אך טבעי שאנחנו נשתלב שם. נכון, נכון. ואנחנו גם יודעים להודות בטעויות. נעשו טעויות בתקופת שלטון ממשלת הליכוד, אני לא מתכחש לזה. נעשו טעויות בכל מה שקשור למשילות בנגב. נעשו טעויות בכל מה שקשור למערכת המשפט, חד משמעית כן.
ואני רוצה לגלות לכם עוד סוד. בנימין נתניהו, לפחות בשיחות אישיות איתי, אני לא אחשוף את הנקודות האישיות. משהו בעניינים, קטן. אבל בעניינים לאומיים הוא אומר לי, ליאור, אני לא חף מטעויות. אני יודע שנעשו טעויות, ואנחנו נתקן אותם בממשלה הקרובה בעזרת השם. תדעו לכם שכאשר נפתלי בנט ויאיר לפיד הודיעו על פיזור הכנסת ופירוק הממשלה והליכה לבחירות, ניסינו להקים ממשלה לאומית חלופית עוד בקדנציה הזו כדי להימנע מבחירות חמישיות. ואז הציע מישהו שמפלגה כזו או אחרת תצטרף לקואליציה. אבל אמר בנימין נתניהו בשיחות סגורות, רבותיי, אם אנחנו נצרף אותם עכשיו, הם יטילו וטו על המהפכה שאנחנו רוצים לחולל במערכת המשפט. אנחנו מחויבים לחולל מהפכות במערכת המשפט, מחויבים לרפורמות במערכת המשפט. כל זה נתניהו אומר. כל זה בנימין נתניהו עצמו אומר עכשיו. אתה שמעת באוזניי. במו אוזניי, בפגישות שאני ישבתי בהן, בשיחות אישיות בלשכתו, עם מעגל מקורבים בזמן של התייעצות. בנימין נתניהו מבין שמה שהיה לא יכול להימשך. נעשו דברים גדולים מאוד בתקופת כהונתו כראש ממשלה. הסכמי השלום, המלחמה בקורונה, המלחמה בטרור, המצב הכלכלי שהלך והגיע להישגים בתקופתו. הוא ראש ממשלה מצוין. יש תחומים שלא טופלו כמו שצריך. המשילות בנגב לדוגמה, מערכת המשפט לדוגמה, ובנימין נתניהו, ואני אומר את זה מידיעה אישית, חדור מוטיבציה אישית ולאומית לטפל עכשיו בנושאים האלה, ואני בטוח שמה שראינו בשנים האחרונות זה לא מה שיהיה בממשלה הקרובה בראשותו. אני רוצה לדבר איתך על ניר אורבך, הוא היה פה מקודם האמת, אתה אמרת שאתה היית חלק מהמסע ומתן, היית אצלו בבית, מה הובטח לניר אורבך, מה סיכמתם, איפה זה עומד, יש איזה ערפל סביב העניין הזה. אני אומר לך, קודם כל יאמר לזכותו של חבר הכנסת ניר אורבך, שהוא מעולם לא ביקש שריון בליכוד, וגם לא הובטח לו שריון בליכוד. מעולם לא הוצא לו תפקיד כזה או הצעה כזו או אחרת. ניר, כל השיחות עם ניר אורבך נסובו סביב עניינים אידיאולוגיים, לאומיים, ערכיים, שיבין איפה הוא גדל ואיפה הוא למד. ניר אורבך ואני מכירים כבר 40 שנה מימי בני עקיבא העליזים. היינו במחנות ביחד, סמינריונים ביחד, וליווינו אחד את השני בשנים האחרונות. אני יודע שניר אורבך הבין, כשהוא אמר לאנשי מפלגת רע"מ, הניסוי נכשל, זה היה ביטוי אמיתי למה שהוא הרגיש. ניר אורבך מבין שהם טעו. ניר אורבך מבין שהם הונו את הבוחרים שלהם והקימו ממשלה שאסור היה לה לקום. ולכן אני אומר לכם, כל השיחות איתו היו אידיאולוגיות, ערכיות, לאומיות. לא הוצא לו שריון. שר, חבר כנסת, לא, שריון, חד כלום. חד משמעית לו. אני ניהלתי את כל המגעים, זה מעולם לא עמד על הפרק, מעולם לא היה נושא שעמד על השולחן. כל השיחות איתו היו ברמה האידיאולוגית, ערכית, להחזיר אותו הביתה, ואני שמח שהוא קיבל את ההחלטה הנכונה. תקן אותי אם אני טועה, מאיר, כל השיחות האידיאולוגיות היו לו בבית כנסת, היו רבנים, אני מנסה להבין מה הליכוד נתנו פה יותר ממה שהוא היה צריך. אני אומר לך. ניר אורבך עבר שנה קשה מאוד, היו הפגנות נגדו, פגעו במשפחה שלו, פגעו בילדים שלו, פגעו בבני עקיבא. אני חושב ש... אני נכנסתי לדבר איתו מיד למחרת שביעי של פסח. ובמשך חודשיים הרבה מאוד שיחות עומק, הרבה מאוד שיחות עומק להבין, ניר, מה קרה לניר אורבך שצמח בערוגות הציונות הדתית, שצמח במחנה הלאומי, שצמח בבני עקיבא, איך אתה שותף לממשלה עם לפיד ועבאס שמפקירים את הביטחון של אזרחי ישראל, שמפקירים את הנגב, שפוגעים בזהותה היהודית של מדינת ישראל, שמנסים להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה, על זה נסובו כל השיחות. על זה גם נסובו השיחות שאני קישרתי בינו לבין ראש הממשלה בנימין נתניהו באותה תקופה. הרעיון היה להבהיר לו את חומרת המצב שבו המדינה נמצאת. אני שמח שהדברים נפלו על אוזניים קשובות, כי נראה גם הוא עבר תהליך אישי נפשי שלו, ולכן התפרצנו לדלת פתוחה, ללא ספק. ממש לקראת סיום, דיברת פה המון על מערכת המשפט. מה עוד אתה רוצה לקדם בכנסת? תראו, אני רוצה למעשה לקדם כמה נושאים עיקריים. הנושא הראשון שאני רוצה לקדם, וגם על זה דיברתי כאן, זה לחזק את זהותה היהודית של מדינת ישראל. תראו מה קרה בשנה האחרונה בנושא הכשרות, הגיור, שבית המשפט מחליט שאפשר להכניס חמץ בפסח לבתי חולים. זה דבר שאין לו תקדים בתולדות מדינת ישראל כמדינה יהודית. אנחנו צריכים להגביר את הזהות היהודית של מדינת ישראל, להעמיק את החינוך היהודי, ואני אומר לכם, השאיפה שלי, להגיע למצב שכל ילדי ישראל בחינוך הממלכתי דתי ובחינוך הממלכתי יקבלו חינוך למורשת, לערכים יהודיים. שר החינוך הבא? הלוואי, בעזרת השם אני מאוד אשמח. זאת תהיה זכות גדולה מאוד עבורי לעסוק בחינוכם של ילדי ישראל, חד משמעית.
והנושא השני שאנחנו צריכים להתעסק בו, זה אמרנו רפורמות במערכת המשפט, ועל כך דיברתי בהרחבה. הנושא השלישי זה לפעול לצמצום הפערים בחברה הישראלית. אני מגיע מקירת מלאכי, הייתי ראש העיר בקירת מלאכי, אני חי בפריפריה. אתה עדיין גר בקירת מלאכי. אני עדיין גר בקירת מלאכי, ויכולתי להרשות לעצמי ללכת לגור ביישובים הרבה יותר מבוססים. אבל אני מחובר מאוד לקירת מלאכי. קירת מלאכי זה בית, זה לב, זה משפחה, ואני לא ממהר לעזוב. ויש כאן פערים בלתי נסבלים בין הפריפריה לבין המרכז, בשירותי הבריאות, החינוך, הרווחה. צריך לפעול בנושא הזה, צריך לפעול נגד יוקר המחיה. אני תמיד אומר שהתוכנית הכלכלית של ממשלת בנט לפיד אבס כללה עליית מחירים, עליית מחירים, תוספת עליית מחירים ולכינוח עוד עליית מחירים. מחירי הדלק, החשמל, הגז, המים, ארנונה, מוצרי מזון, פריסים, כל דבר הלך והמיר בשנה האחרונה. צריך להילחם נגד יוקר המחיה, והנושא שהוא מרכזי מאוד מבחינתי, זה העמקת האחיזה בארץ ישראל. צריך להכיל את הריבונות הישראלית ולהכיל את החוק הישראלי על כל מרחבי יהודה ושומרון. אתם יודעים, אני מוזמן בכל שנה לכנס של לשכת עורכי הדין באילת, בהשתתפות שר המשפטים, נשיאת בית המשפט העליון, היועצת המשפטית לממשלה, כל הצמרת המשפטית של מדינת ישראל שם. אני כל שנה גם מוזמן לנאום בפני כל באי הכנס. השנה הקדשתי את הנאום שלי לכך שחייבים להכיל את החוק הישראלי על כל מרחבי יהודה ושומרון. במשך רבע שעה הבאתי תקדימים מבתי המשפט, ציטטתי פסיקה מבית המשפט, זה הדבר המתבקש. צריך להכיל את הריבונות הישראלית ולהרחיב את ההתיישבות ביהודה ושומרון. והנקודה האחרונה, סיום. לסיום, זה להציל את הנגב. לצערי הרב, אנחנו איבדנו את הנגב בשנה האחרונה. יש כאן הפקרות שמשתוללת בכבישים, בביטחון, השתלטות על קרקעות בצורה בלתי חוקית, מעשה סחיטה, פרוטקשן, דמי חסות. אנחנו חייבים לפעול להעמיק את האחיזה בנגב. איך עושים את זה? שתי דרכים מרכזיות. אחת, להגביר את החוק, האכיפה והסדר, לגייס כמה שיותר כוחות משטרה, משמר הגבול, שיפעלו בנגב, ישמרו על הביטחון בכבישים, תראו מה קרה השבוע עם ההשתוללות הפרועה בכבישים. והנקודה השנייה, לעודד משפחות צעירות, זוגות צעירים משוחרי צה"ל, לבוא ולהתיישב בנגב. צריך להקים כמה שיותר יישובים בנגב. יש למדינת ישראל מאות אלפי דונמים של קרקעות, תשווקו אותם במחירי אפס, תעודדו משפחות להגיע לנגב, זה מה שיציל את הנגב, ואני מתכוון בעזרת השם להיות שליח נאמן לנגב ולעם ישראל. אז שיהיה בהצלחה לעורך דין ליאור קצב, אולי חבר כנסת, אולי שר החינוך, בהצלחה רבה. הרבה בהצלחה. תודה לכם.